יחסית מהר. למה סנצ'ואל מוביל את העולם ולא דומיניקני? כמו... לי יש תשובה לזה, אבל אני שואל אותך. למה מקדונלדס הרבה יותר מפורסם מהמבורגר אמריקאי? כן, ברגר קינג זה גם רשת מהמבורגר אמריקאי אסי, כן. מ-Five Guys נגיד. למה מוזיקת פופ הרבה יותר פופולרית מ... מכל ז'אנר שהוא... מכל ז'אנר, מרוק כבד או זה... יש לזה את הפאן בייס, יש לזה את הפן... כן, פן בייס. כן, פנדום או איך שאתה נקרא לזה. יש לזה את החבר'ה שאוהבים את זה, זה משהו שאפשר... כן, פנדום זה משהו אחר. כן. אז למה? כי דברים שהם מהירים, פאסט פוד, ודברים שהם קלים, זה הרבה יותר קל לעשות פופולרי. זה דבר ראשון. ודברים שאתה צריך להשקיע בהם הרבה זמן, ולחקור אותם, ולהבין, וזה, זה, זה משהו שאתה, בפאנל הזה, אתה מאבד אנשים. כי רוב האנשים אוהבים את האינסטנט. כן, זה התרבות של היום גם, וזה גם מה שמרגילים אותנו הלאה. כן, אתה... מרגילים, אנחנו מרגילים את עצמנו, בסופו של דבר יכולים להיות אנשים שחוקרים. נכון, נכון, זה, זה משהו בטבע שלנו של לא להתעמק בדברים, אני רוצה את זה כאן ועכשיו, ואתמול. זה דבר אחד. דבר שני, החוק, אתה יודע, לא באמת כתוב של זה שסקס מוכר, אין מה לעשות. זה האמת, זה האמת. ומי שמגיע, ואני ארחיב על זה כי זה הסיבה שלי, בסדר אחי? מי שמגיע לריקודים הלטיניים וחושב שהקשרים החברתיים שלהם בסדר, הם לא, ולא מעניין אותי מה אנשים אחרים יגידו. אוקיי, ואני מדבר על כל האלה שהגיבו לי ואמרו לי שאני מכליל או שטויות כאלה. בולשיט, אם הייתם באמת אוהבים את המוזיקה, הייתם הולכים לקוד מקצועי. נכון. פאקינג בולשיט. אז, וזה שתדעו. אז אני אגיד משהו, זה למה אני גם מאוד שונה בנוף הזה, כי אני הגעתי ממקום של פעילות זוגית עם האקסיט שלי. רצינו לעשות משהו ביחד שהיה לנו בילוי זוגי, וזה היה משהו זוגי, והייתי יוצא בשנתיים, השלוש הראשונות, הייתי רוקד רק איתה. לא הייתי רוקן יום שלך, וזה היה הסיבה שלי. אבל זה לא צריך גם, אני לא חושב שזה גם משהו רע, שאנשים באים מתוך מקום. לא, זה ממש לא רע. זה טבע האדם, זה אנשים, גברים. גברים חברתיים. גברים לרוב יגיעו, כי הם רווקים, כי הם נכנסים לסביבה שיש בהם גישה למין השני, ועוד יותר מזה, זה גישה שכופים עליך, כאילו אתה חייב כביכול לרקוד עם מישהי, ואתה פתאום נחשף לעולם שהרבה מאוד מהאנשים לא חוו את זה או לעולם או לא ברמת עצימות כזאת שאתה גם מחליף פרטנריות כל הזמן ואתה... כן, תחשוב שנגיד סתם הייתי לכם דוגמה, ערב בעולם הלטין זה 30 פרטנריות. כן, אתה מחליף, אתה, זה הקטע להחליף כל הזמן, לרקוד איתה, לרקוד איתה, לרקוד איתה. אז זה טבעי שזה מושך אנשים, ואיך אפשר למכור לאנשים האלה משהו? אתה מראה דברים שהם מתפתים לחשוב שזה מה שהם יהיו תוך חודש, חודשיים. וזה מה שאתה מוכר להם.